אני לוקח אתכם, מבקש לקחת אתכם, לפסיקות של בתי משפט שרעיים, מוסלמים שרעיים, במספר ערים מרכזיות ברחבי עולם האסלאם, בסוף המאה ה-18, עד תחילת המאה ה-20, בתחום, בסוגיות של תביעות בענייני ריבית, גובה הריבית, ובכל המקרים האלה שהם מבוססים על פרוטוקולים, על סיג'ילים של, שזה רישומים של, של בתי הדין, של המחכמה השרעית בערים האלה, שלא אני עברתי עליהם, אלא חוקרים אחרים, אבל אני אספר לכם אחר כך הגעתי לזה. בכל המקרים האלה, והם דוגמה ממקרים אחרים, רבים אחרים, בכל המקרים האלה, הקאדים, השופטים בבתי המשפט האלה, בעצם פסקו אחד משני הדברים. או לבטל הסכם או חוזה שנעשה בין מלווה ללווה ולשחרר את הלווה מתשלום הריבית בכלל, או אפילו מלהחזיר את הקרן. ובמרבית המקרים, אלה מקרים קיצוניים, ובמרבית המקרים, או המקרה הקיצון הזה, או למשל המקרה של המחכמה בלוקנאו, בהודו, כלומר בתוך קהילה מוסלמית, שיעית מוסלמית שם, אבל בכלל זה היה יותר המקרים שפשוט הקאדים, וזה מספר מקרים במשך, בשנים האלה, שהקאדים מחליטים פשוט להפחית את שיעור הריבית כפי שהוא נקבע בהסכם, בדרך כלל בעל פה, בין הלווה למלווה. אני מביא את הדוגמאות האלה כי עולות מהן לגבי דידי, מי שחקר או בחוקר בעיקר בסוגיות של התפתחות היזמות המוסלמית במאה ה-19, תחילת המאה ה-20, או מחצית השנייה של המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, מידה רבה תור הזהב בתקופה המודרנית של, של יזמות בארצות האסלאם, תקופה קצרה מאוד. שאלה אחת היא, מה בעצם ולמה ולשיעורי הריבית? מה לאנשי הדת כקאדים, כשופטים ולשיעורי הריבית? אם יש מידה מסוימת שאלה רטורית ובכל זאת מדורשת הסבר. וכמובן השאלה השנייה יותר משמעותית מבחינתי, היא מה המשמעות של המעורבות הזאת והתוצאות שלה. אז בואו נגיע לשורשי התופעה שקשורה למעורבות של אנשי הדת בסוגיית הריבית. כן, שורשי התופעה היא העמדה הבסיסית, שוודאי מוכרת בידועה לרבים מאיתנו, של השריעה, של ההלכה המוסלמית, שמנוסחת בקוראן, יש בסורת אל-בקרה, בעיקר מספר פסוקים, ואני הבאתי פה תרגום, בעיקר שהפסוקים באמת המכריעים בעניין הזה, 2:7-9, הפסוק השני, אם לא תעשו כן, או נתחיל מהתלה, הוי המאמינים, יהיו יראים את אלוהים, ואני יכול לכל אשר נותר לכם מן הריבית, ריבה בערבית, אם מאמינים מנכם, והפסוק הבא, 2:7-9, ואם לא תעשו כן, הנה אלוהים ושליחו, מוחמד, מכריזים מלחמה עליכם, فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله مماش حرب مماش ملحمه اتخم الوش غوبين بعصم ريبيت من الملوين الاسئله هي ما هي بعصم ايتا امدات الخخمه الهلاخه امدات الفقهاء للعنيان ده القران كبت اشترو كبا ونحن يدين شبه بعض دوارين الفقهاء خخمه الهلاخه לא הלכו בדיוק על פי הנאמר, גם בכתבי היסוד של הדת המוסלמית, אלא סתרו ימינה ושמאלה. ובעניין הזה, שוב, אפשר להכליל באופן מוחלט, אבל חלק, הייתי אומר, חלק הארי, מרבית הפוקהה, מרבית חכמי ההלכה, סונים ושיעים, אם מדברים על סונים, אז למעשה בכל האסכולות העיקריות, קיבלו את העיקרון שהריבית היא דבר אחד שלילי ושתיים הוא אסור, אין לגבות ריבית. והנימוקים, שוב, יש, הספרות היא כל כך ענפה וכה עשירה, מהמאה השביעית שמינית ועד עצם הימים האלה, הנושאים האלה נידונו בקרב הקהילה המוסלמית, ואתם בוודאי יודעים שעד היום הסוגיה הזאת עומדת על הפרק, ועד היום קיימים, לא רק עד היום, אלא יש פריחה בדור האחרון בעצם של מוסדות בנקאיים, לא רק בארצות שבהן השריעה היא בעצם ההלכה הקובעת,
כמו איראן או ערב הסעודית, אלא בנקים במערב, בנקים מוסלמים, שפשוט מוסד הריבית, רעיון הריבית, לא קיים בהם. הכל כן, לא ריבית. הבנק לא גובה ריבית ולא מעניק ולא נותן ריבית. והנימוק, הנימוק, ההסבר הוא אחד, שמבחינה אידאית אין הצדקה בעצם לאיזשהו רווח בעסקת שהיא עסקת חליפין. זו התפיסה, כמובן יש הרבה מה לומר עליה. אז מלח במלח, אתה נותן מלח, תקבל בחזרה אותה כמות של מלח. אתה מלווה כמות מסוימת של מזומנים, אתה תקבל, אין הצדקה שתקבל איזושהי תוספת. והנימוק השני נראה כיותר משמעותי, יותר חשוב, הוא הנימוק בעצם המוסרי, הוא איקמת אל עדל, עשיית או השכנת צדק, צדק חברתי כלכלי בקהילה. הרעיון הוא שהריבית, במיוחד כפי שהתקיימה כנראה במכה או אל-מדינה, בערים שבין, זו הייתה הסביבה החברתית כלכלית שבה מוחמד פעל, מזרתה הוא פעל, ששם הריבית הייתה בשיעורים מאוד מאוד גבוהים, וגרמה כנראה באמת, כפי שאנחנו גם במקומות רבים אחרים, בחברות אחרות, תקופות אחרות, ריבית של עשרות או מאות אחוזים, כמובן גורמת לפוגעת מאוד בשכבות החלשות, וכמובן עושה טוב ומעשירה מאוד את בעלי ההון. אז זו הייתה הנמקה, זו הייתה התפיסה, זו הייתה הגישה, אם יוצאים מן הכלל, ואני עוד אדבר עליהם, אבל בעיקרו של דבר, זו הגישה. זה דבר פסול, והוא, יש ביסודו חטא מהותי. מידך היה אילוץ, והאילוץ היה מימי הראשונים של העדה המוסלמית כעדה מוסלמית, מהמאה השביעית. יש עדויות שריבית התקיימה בקהילות אסלאמיות, באמת מהדור הראשון או השני. והיא פרחה והתקיימה בקרב העדה המוסלמית, לא רק שזרים או בני מיעוטים, אלא מוסלמים. מוסלמים ילבו למוסלמים, לבו ממוסלמים, ילבו לשליטים, לשכבות גבוהות, נמוכות וכו' וכו'. זאת אומרת, שוק ההון פרח, והוא יצר איתו מוסדות, כמו את מוסד השרף. המלווה בעצם, או השולחנאי, כפי שאנחנו מכירים אותו, בחברות אחרות. ואנחנו, יש לנו עדויות על, על, על שורי ריבית מאחוזים בודדים ועד אחוזים של עד מאות אחוזים. מה שקרה במצב הזה, שיש לך את האיסור הגורף ההלכתי מצד אחד, יש לך את האילוץ הברור של היום יום מצד שני, שאני לא צריך כמובן לפרט ולהסביר אותו, מצד כל השכבות, בזמנים, מזמנים שונים וכו'. מה שקרה בעצם במצב כזה, נוצרו מנגנונים בעצם לחיות, לקיים את הדבר ולחיות איתו, בעצם לעקוף אותו. והיו שני כלים, כרגע שני כלים שאני מדבר עליהם, שני כלים משמעותיים. אחד זה הכלי ההרמנויטי. זאת אומרת, לא לקרוא לילד בשמו. לא להשתמש במונח ריבה, כפי שהוא מופיע בקוראן ובשריעה, אלא בשורה ארוכה של שמות אחרים, אני מיד אדגים, ובעיקר גם לתת את ההבחנה התוכנית. ריבה זה מה שהיינו מתרגמים בעברית, זה נשך. זו ריבית מאוד מאוד גבוהה, עשרות, מאות אחוזים. אבל יש ריבח. יש פיידה, יש מורבחה, יש איסטרבח, יש מועמלה, איסטרלל, ובפרסית זה ברה ותנזיל וכלומר, השימוש בספרים, ועוד ועוד, שאלה הם שורי ריבית סבורים של אחוזים בודדים, עד נאמר שזה היה קיים במדינה האוסמנית ומופיע גם בקנון האוסמני, 12 עד 15 אחוז. אז זה סוג אחד של הבחנה, שיש בה גם מהות וגם כמובן צד הרמנויטי של שימוש במושגים, ולכן אתם בסיג'יל אתם לא תמצאו את, כמעט שלא תמצאו את הריבה, אלא את הפיידה. הקאדי יאמר, זה לא מה שאתה אומר, זה לא פיידה, זה בעצם ריבה, ולכן זה פסול מכל. הדרך השנייה היא שימוש בתחבולות משפטיות, חייל, ושאני לא אכנס לזה, יש שורה ארוכה של תחבולות. אחת הדרכים היותר נפוצות היא העינה או המוחתרה,
זו המחירה הכפולה, המלווה מוכר ללווה במחיר מוצר מסוים, במחיר של הקרן והריבית, וקונה ממנו אחר כך בחזרה את אותו המוצר במחיר הקרן בלבד. אז הנה הריבית חבויה לגמרי סמויה לחלוטין. הנקודה החשובה בכל כל הדיון הזה מבחינתי היא שנוצר דיסוננס בעיקר אצל העולמה האסכולות, בישנם הסוני יש ארבע אסכולות, שתיים מאוד חשובות, המליקית והחנבלית, ואנחנו מוצאים בעיקר אצל העולמה באסכולות האלה, שנוצר אצלם דיסוננס קוגניטיבי. המונח הזה, המושג הזה, הוא מושג שטבע אותו ליאון פסטינגר, כמובן בשום קשר לנושא שלנו, לא על האסלאם ולא לריבית, בקוגניטיב דיסוננס מעבודה שלו מ-59, שבה הוא טען והסביר שאדם יחוש אי נוחות או מועקה בעוצמות שונות, כאשר באופן מודע הוא עושה מעשה בלתי מוסרי או אווילי על פי תפיסתו שלו. ולכן הוא ישתדל במצב כזה להימנע מלקלה מלכתחילה למצב הזה, או יפעיל מנגוני הגנה שונים. אז על מנגוני השנה אנחנו ראינו, אבל להימנע זה בעצם לקבוע אין ריבית, לא תהיה ריבית. הלווה לא ישלם ריבית, או אם הוא ישלם אז זה משהו באמת יותר חלקי או באופן סמלי. זה סוג בעצם של ההימנעות. טוב, מקוצר הזמן אני עובר לחלק השני בעצם של דבריי, ורוצה להתמקד בסוגיית המשמעות הכלכלית. המשמעות הכלכלית היא כמובן, זה היה ברור מתוך הדברים, לגבי היזם, המשמעות הכלכלית לגבי היזם, כתרגות הזאת, המלווה, כרגע אני אציין שמרבית המלווים בקהילות המוסלמיות בתקופה הזאת, לפחות שאני דן בה, שאני יכול לאתר וללמוד על פי התעודות, הם היו בעצם בעלי ההון, הם היו הסוחרים הגדולים, הם אלה שעשו כסף, אלה שהיו לו מזומנים. לשליטים, השליטים תמיד היו ברוק, תמיד היו זקוקים כמו בארצות רבות אחרות, בני שכבות אחרות, שוב נדבר על מוסלמים, לא על מיעוטים ולא על זרים, בעלי קרקעות בעיקר, האליטה הישנה, הם בדרך כלל לא הייתה בחזקתם, לא היה הון נזיל שמסוגלים היו לעבוד איתו. והיזמים, הסוחרים הגדולים, הם אלה שהיה להם הון נזיל, והם גם השתמשו בו כדי, לתחומים רבים אחרים, אבל בין היתר כדי להעניק הלוואות. עכשיו, פה אני רוצה להמשיך בהסבר לגבי המשמעות של אי הוודאות ואת עומק השפעתה, לקחת אותנו להבחנה חשובה, אני יודעתי, של פרנק נייט, כבר מ-21, בעבודה שלו Risk, Uncertainty and Profit, ונייט עשה הבחנה בין סיכון, שבוודאי רבים איתנו מכירים אותה, בין סיכון לאי ודאות. סיכון זה הדבר שהיזם או המשקיע הם יכול להתמודד איתו בצורה סבירה. זאת אומרת, הוא מכיר את הסיכון, למשל בעל מחסן גדול של נאמר חומרי כותנה, של בגדים וכו', שיש שם שריפה. אז ראשית הוא יתקין את כל מה שרק אפשר כדי איך להתמודד עם הדליקה, עם השריפה בשעה שהיא תפרוץ, ומעבר לכך הוא יכול לבטח זאת. זה סיכון, וכו' וכו' וכו'. אי ודאות היא הדבר שאני לא יכול להעריך בכלל מתי זה יתרחש, איך זה יבוא, ובאיזה צורה זה יבוא, ואני גם לא יכול להערך, לא יכול לנקוט שום צעדים, אין ביטוח. לביטול בעצם חוזה, בין אם הוא נעשה בעל פה ובכתב במחכמה, וזה לא היה דבר שכיח שקורה כל יום, אבל הוא קרה פה ושם ועוד פעם וקרה, זה אני לא יכול להערך, וכמובן איש לא יבטח אותי על ביטול חוזה. במקרה זה חוזה בענייני ריבית, אבל חוזים בתחומים אחרים. בחברה שההגדרה של חברה חוזית היא פרובלמטית לגבי, כפי שאני אומר, בדברי הסיכום. ופה נביא עוד איזושהי הבחנה, לפני שאני מסכם, שהביאה על מקס ובר הרבה מאוד ביקורת, מכיוונים שונים, בעיקר מצד היסטוריונים שעוסקים באסלאם, היסטוריונים חברתיים, היסטוריונים של משפט מוסלמי וכו',
המושג של הקאדי יוסטיץ או משפט הקאדי. ובר בעבודה הגדולה שלו, וירצ'פט אין גזלשפט, תחילת המאה ה-20, הבחין בין מערכת קשובה בעצם להסביר בין היתר את התנאים של צמיחת הקפיטליזם. והוא הבחין בין מערכת משפט, זה המונחים שלו, סובסטנטיבית, לבין מערכת משפט פורמלית. במערכת משפט, אני אתחיל דווקא מהשנייה, במערכת משפט פורמלית קיים קודקס, יש מערכת משפטית מוגדרת, יש לשופטים שיקול דעת וכולי וכולי, אבל יש איזושהי מסגרת שהשופט או המערכת המשפטית מחויבת לה. זו המערכת הפורמלית. לומר זאת אומר, יש חברות שבהן המערכת היא סובסטנטיבית. אין קודס חוקים מקיף ומחייב. והמערכת נותנת בעצם מרחב רב מאוד, אפריורית, לכל קאדי וקאדי להחליט על פי עולם המושגים שלו, התפיסה שלו, על פי הנסיבות, על פי המקרה שלפניו וכולי וכולי. זה הקאדי יוסטיץ. והאמירה או ההמשך של זה שבחברה שבה בעצם המערכת הדומיננטית היא מערכת סובסטנטיבית, ואני מדבר על התקופה שעדיין השריע היא והמחכמה הן המסגרות הדומיננטיות, וזה עד המחצית השנייה של המאה ה-19, במצב הזה ובר היה אומר, אין סבירות שיזמים יוכלו לפרוח. יש יותר מדי אי ודאות. ופה אני עובר ואני בעצם למשפטי הסיכום, כי אני רואה שאני בעצם זמני נכון, פחות או יותר תם. אני אומר כששאלתי את עצמי, מדוע בסופו של דבר יזמות מוסלמית באמת לא פחה, לא שגשגה, לא קרה בקהילות המוסלמיות, וזה לא רק במזרח התיכון, מה שקרה בחלקים אחרים של העולם, לאו דווקא לא רק במערב. אם לא במאה ה-19, אז במאה ה-20. גם במאה ה-20 זה בעצם לא קרה בקהילות מוסלמיות, אולי אם יוצא מן הכלל אחד או שניים שאני לא בטוח לגביו. והתשובה שלי היא בגלל שהתנאים הבסיסיים של מה שקשור של ודאות ההשקעה, ודאות במשמעות של שהסברתי קודם, או אי הוודאות היא הייתה גדולה מדי, ואני אוסיף לעניין הזה של המעורבות של העולמה, וזו רק דוגמה, המעורבות שלהם הייתה גם בתחומים אחרים, אני אוסיף גם שהייתה אי ודאות רבה מאוד, ומה שנוגע לעמדת המדינה כלפי ההשקעה של יזמים פרטיים, דבר שבא לידי ביטוי שוב עד אמצע המאה ה-19 פחות או יותר, דבר שהתפרסם במאמר לפני חודשים ספורים בזמנים, שגם המדינה הרשיתה לעצמה, עם האימפריה העות'מאנית ועם באיראן הקג'רית, להפקיע, שוב לא כל בוקר וערב, אבל כאשר היא הייתה במצוקה, כאשר היא הייתה זקוקה למזומנים או לנכסים אחרים שאפשר היה לממש אותם, היא הפקיעה נכסים של, שוב, של היזמים הגדולים, של אלה שהיה ברשותם הון, שהיו ברשותם נכסים, וכמובן הצירוף של הדברים האלה יחד בעצם לא אפשר לתופעה הזאת שאנחנו מכירים אותה, אנטרפרנרשיפ, לפרוח בקהילות האלה. תודה רבה לכם. הטענה שלך מועתקת, והיא ככה, אני כל הזמן שומע שם, אני לא יודע אם אתה תאהב לשמוע את זה או לא, אבל אני נזכר כל הזמן בתימור קוראן, ובטענה שלו שמעצבן את זה הרבה אנשים, שאני מפשט, שאחת הסיבות שהחברות האסלאמיות לא הצליחו לפתח קפיטליזם בשל, זה כן, הקיפאון שמקורו בסופו של דבר והמאובנות של הממסדים, של הממסד המשפטי או הממסדים המשפטיים. לא, זו לא הטענה שלו. זהו, אתם מאוד מאוד להציג את הטענה שלו ככזאת, לא, זה לא צריך להבין למה. הטענה שלו היא לא ממסדים. מה רוצים שיהיה לכם איזה... לא, היא לא ממסדים. דחליל. לא. אתם זקוקים לדחליל, אז אתם ממציאים טענות. לא, תימור קוראן לא טוען על הממסדים, אני מצטער. הוא טוען שמה ש... כן, אז תציג לי... לא, אין צורך, אפשר לדבר על תימור קוראן בהזדמנות אחרת, אבל כדאי לקרוא אותו לעומק מבחינות לפני שמבחינות. אני חולק, אגב, אני חולק עליו, אני לא מסכים לדעת.
זה לא הזמן לברר את תימור קורן, אבל זה בוודאי לא נכון מה שאמרת. הסיבה הרבה שאני מפשט את זה, זה בגלל... זה לא מפשט, זה לעשות לזה עוול. לא, אני לא, אני חושב שהפרטנות שלי ש... זהו, לכן אני חושב שעדיף... בואו לא נדבר עם גדי הוא כמו תימור קורן, אבל... לא, אני אסביר. בואו נדבר לגופון עליה. אני אסביר, לא, בסדר, אני אסביר בפיוט למה... אני נזכר, כי בסופו של דבר הפרשנות שלי יכול להיות שמוטעת לגמרי של תימור קורן, זה סוג של טענה מאוריינטליסטית, האסלאם השם. עכשיו, אני לא אומר שזאת הטענה שלך, אבל אני אומר מה שמהדהד שם, זה לפחות מההיכרות, ואני, באמת, ההיכרות שלי, ואולי אני טועה, אבל יש בלי סוף ריבית בבית המשפט השערי. אני חושב שבמאה ה-19, במחקר של סיג'יליסטים גם כבר, ה-19, עוד צריך להסביר למה צריך לקחת ריבית. לוקחים ריבית, ואתה באמת אמרת את זה, אז מה זה אם לא עיקרון של ודאות? יש ודאות. יש מוסדות שלוקחים ריבית, יש קש וואקפים, זה לא רק ה... זה כל הנקודה. זו כל הנקודה. זו כל הנקודה. זו הנקודה לגבי אי-הוודאות. שדבר זורם לאורך זמן והכל בסדר. אני מלווה, אתה לווה, סיכמנו על שיעור הריבית, וככה זה היה אתמול שישום וכו'. פתאום משהו לא נראה לך, יש קאדי שעכשיו בא עם תפיסה אחרת. והוא בהקשר אחר אמר שזה אותו איבה כל הדבר הזה. והנה יש לה מוטיבציה, כי אתה שואל מה פתאום עכשיו אנשים מגיעים למחכמה והם לא הגיעו לפני שנה או שנתיים או שלוש, הכל היה בסדר. זה כל העניין. שהנה עכשיו אני נמצא, הלוויתי את הסכום, ועכשיו אני נמצא לפני, אני המלווה, אני היזם, לפני סיטואציה של אי הוודאות. כמו עם ההפקעה, לא, הם לא הפקיעו, גם החמוד השני וגם סלים השלישי וכו'. הם לא הפקיעו כל בוקר וערב, אבל הם היו במצוקה, כן? הייתה מלחמה, ושוב היה צורך בהמון כסף כדי לשלם להנשאר וואטאבר. והנה הסוחר הגדול הזה, שאם הוא, בין אם הוא ארמני או יהודי או מוסלמי, וישנה מוסדרה, ישנו הכלי, שבאמצעתו אתה מפקיע, ובואו נפקיע את רכושו. ואין שום דבר, זו הנקודה, אין שום דבר מבחינה הלכתית, שעוצר או מונע או מגביל את השליט לעשות זאת, אלא השיקול אולי שזה בסופו של דבר יפעל נגדו. וגם פה, עוד להפך, פה השריעה אומרת לו, לקאדי לעניין הזה, כן, אתה בסדר בזה שאתה בעצם עוצר אותם בדבר הזה, בזה שאתה בעצם מפר או משבש את ההסכם שהם הגיעו. זו הנקודה שלי. אילו זה היה כל שני מרביעי, אז אין פה אי ודאות. ישנה אי ודאות. שמתן הלוואה בריבית היא דבר הכי מסוכן בעולם, ליזם, למלווה. כן, רק צריך להוסיף רק דבר אחד קטן, שבמחצית השנה של המאה ה-19, יש עוד שחקן שנכנס לעניין, וזה בתי הדין המזרחי. נכון, בוודאי. אני לא יודע, אבל אני חושב שרוב הפעילות הכלכלית נעשית שם, היא לא נעשית בבתי המשפט השרעי. לא בהכרח, אבל זה לא הנקודה. אוקיי, זה לא הנקודה, לפחות יש את האופציה. זה משנה, אתה צודק, זה... ברגע שזה קורה, זה מתחיל לשאול, נכון, זה משנה את התמונה. אבל עדיין, הלווה, גם כשקיימים בתי המשפט הנזרמים אחים, עדיין הוא יכול לקחת את המלווה למחכמה שערית, וזה משיך, הוא יבוא, הוא יאמר למלווה, שמע, קאדי אמר, אני רוצה לצאת את הלוואה, או אני יכול לתת לך, קבענו 20%, תקבל 5%, 4%. אני יש על שאלה יותר קשה עבורכם. את כימו קורן, אני מנצא שם לספר קבוצת קריאה משותפת, באמת. הוא היה בארץ. גם עם גדי וגם איתכם. כי באמת משום מה מאשימים אותו בדברים הלא נכונים. ממש לא נכונים, אפשר לבקר אותו, אבל... אבל השאלה שלי לגדי היא דווקא אחרת. הרי האימפריות שלו הן לא ייחודיות. גם בנצרות, גם ביהדות יש הגבלות על ריבית. החוק הישראלי. ומה? הישראלי. ולא, זאת אומרת, אני רואה גם שנכון להפריד בין ריבית לבין ביטחון בקניין. כי ביטחון בקניין, מי שמאיים עליו זה לא המוסדות הדתיים, אלא המדינה. וגם ביטחון בקניין, גם בבריטניה שהיא המתקדמת באירופה, אולי איפשהו בכניסה למאה ה-18 מתחיל קצת להיווצר ביטחון בקניין, אבל במדינות רבות באירופה אין ביטחון. אז השאלה היא לגבי ריבית, מה שונה בין האסלאם לבין הנצרות? ואני אגיד לך איפה ליזה נגע במחקר, ואולי אתה תעזור לי, כי אני לא מצליח שזה יעזור. יש מה שנקרא סילו, הלוואה ימית, שמאפשרת לקחת ריבית גבוהה
בהלוואה שמשמשת בסחר ימי, שיש לו מרכיב של ביטוח על הסיכון. היא נקלטה בנצרות ולא באסלאם. ובעיניי זה יכול להיות אולי איזה לקמוס טסט, מה ההבדלים? אחד הדברים שאני כבר הרבה שנים תראה עליהם, יש תשובות חלקיות, זה התהליכים הכה שונים, זה כל כך משמעותי בנצרות, נצרות מערב. הקתולית, ואחר כך כמובן הפרוטסטנטים, וגם כמובן קיטון בזרמים אחרים, האורתודוקסים וכו', והיהדות. עכשיו נצרות מהמאה ה-14, 15 וכו', אולי אפילו קודם, 13, ריבית שהייתה אסורה. נצרות אקומניות מה-11, 12 וכו', וזור כמובן לבית-פג'אט. בצורה הדרגתית, המועצות האקומניות מתחילות להכשיר אותו. לא בדרכים כאלה, אלא זה בסדר. וכשאתה מגיע למאה ה-16-17, זהו זה, הריבית היא דבר לגיטימי. דבר דומה קרה ביהדות, השתתותה וכו'. במאה ה-17-18, ביהדות הדבר הזה בעצם, מבחינה מעשית, הגיש את עצמו, אוקיי, אז תולים על הקיר את הטופס הזה, אבל זהו, לא מתעסקים עם זה בעצם יותר. זה הופך, וזה מה שאפשר ליהודים למלא תפקיד כל כך מרכזי, בקפיטליזם המערבי ובעולם בשוק. טוב, יש שם הבדל בין הלוואה חוץ דתי, לדת אחרת, להלוואה בתוך הדת. כולל, כמובן, נכון, היהדות הלא עשה את ההבחנה, נוראית מבחינתי, שלהלוות לזרים זה בסדר, להלוות ליהודים לא. אז לא, אז כן, גם כמובן בתוך העדה, כן, זה בסדר, זה גם מאה ה-18 או משהו, 17. הפרוטסטנטים הם הכי יותר שעשו את השינויים בנצרות. בבקשה? הפרוטסטנטים, הם שעשו את השינויים. ברור, אבל כבר אצל הקתולים. באיטליה, זה מאה ה-13. כן, וזה, כשאתה מגיע למאה ה-18, עניין הריבית הוא לא אישו יותר מבחינה מורלית, הלכתית, רליגיוזית. הוא לא אישו יותר. ובאסלאם זה אישו היום לא פחות משהו במאה ה-7. אז אני אומר, ישנם מוסדות מאוד, מוסדות אדירים. שמגלגלים מיליארדים של דולרים. יש מערכת בנקאית שמדינה ענקית כמו איראן, מדינה ענקית כמו ערב הסעודית, שהרעיון של ריבית, לא רק היישום שלו, הרעיון, שמענו מנגיד הבנק קודם, כל הכלים שאתה, כל מה שאתה יכול לעשות, המשמעות של הריבית מבחינת ההתפתחות הכלכלית, לא רק הפיננסית בכלליתה, הוא כלי שלא קיים בכלל. לא רק יש לה הלוואות. זה, אני אשמח להמשיך את המושב הזה, אבל ניקח גם מעידו ואולי אם יהיה זמן גם איריס שאלות קצרות ואז... מה שבעצם משתמע מהמסגרת שאתה מציב, קודם כל אתה מקבל את הקד יוסטית הגדולני, זאת אומרת, הקד... אני אומר שלגבי העניין הריב, אני לא מקבל אותו, לא מדבר אותו בכלליותו, בכוללניות שלו, אני חושב שהוא שגה בהכללה מאוד מאוד מרחיקת לכת. אני חושב שהרבה דברים שאנחנו כמובן יודעים מאז, טוב, כתב את זה בתחילת המאה ה-20, שאנחנו יודעים היום, כמובן, אילו, אני מניח שאילו ובר היה יודע, הוא לא היה כותב את מה שהוא כתב. לא, אני לא מקבל. אני אומר שמכל הדבר הזה שבגדול הוא בעצם, יש לדחות אותו, מה שנוגע להתנהלות של קאדים לא מעטים בעניין הריבית, אז זה מה שרציתי לשאול, כי אני לא קראתי את המאמר בזמנים, או זה, האם הממצא שלך הוא באמת זה, של פערים גדולים, של איזה שרירות, של איזה מקריות ביישום של כללי ריבית ושל פסילה או תיקון שלהם? אני לא טוען למקריות ואני לא טוען לשרירות, אני טוען שיש פה קבוצה שבה... אבל זה אי ודאות. התוצאה היא ודאות, אבל היא באה והיא כל הזמן טוענת. שהדבר הזה הוא לא תקין, שהוא לא בסדר. וברגע שניתן לה גם היכולת, חלק מהן, ליישם ולממש אותו, ושהיא מרגישה את עצמה מספיק חזקה לעשות את זה. הקאדים באימפריה העות'מאנית, בעיקר בתקופות שבהן המרכז שלט עוד כפי שצריך בפרובינציות, הלו האימפריה, פשוט זה נבלע, האימפריה הכשירה את הריבית, הוא מופיע בקנון, של סולימן קנוני, סולימן המפואר, עם שורי הריבית. ואחר כך סולטנים חזרו ואישרו את הדבר הזה. אבל ברגע שהמרכז נחלש, אז הקאדים, אתה רואה אותם בפרובינציות, כמו למשל שם, בסוריה וכו', ובתחומי ארץ ישראל ועוד,
לא, הם באים ואומרים, לא, זה לא תקין. נכון, המדינה מרשה, אבל זה לא בסדר. זה בניגוד לקוראן, זה בניגוד לשריעה. מה אתה, טוב, כן, טוב, כעניין חריג שאינו למעבד תקדים, אנחנו מאפשרים עוד שלוש דקות, כן. גם הכי לא תהיה יש ראש בשנה הבאה, אז... בדיוק, זה מה שאתה לי. זה לי ודאות. תקדים יחול על הבאים, כן. טוב, יש לי המון הערות, אני חושבת שאתה שוקה ביג טיים. ברור. אבל אני אתייחס ל... עוד דיבור על בעיות כלכליות האנגליות, מה אני... שאני אורגנטליסט, שאני אורגנטליסט, שעכשיו את אורגנטליסטי. העניין הוא לא בזה, העניין הוא, אני חושבת, השגיאות הן, לפי דעתי, אני אתייחס לשני היבטים בכלל, כי אין זמן. אחד, קודם כל אני חושבת שצריך להפריד בין האימפריה העות'מאנית לאיראן, ובטח שצריך להפריד בין בנקים אסלאמיים היום לכל דבר שהיה לפני... כל דבר של המאה ה-19 ואחורה, כי היום זה תופעות שהן בכלל צריך להבין אותן בתוך הקונטקסט המודרני. בעצם הם, אילו, אם אתה רוצה להשתמש בהם, הן מוכיחות את, הן מביאות את הטענה שלך, כי אם הם עושים כל כך הרבה כסף בלי ריבית, אז איפה התזה? אבל זה פשוט לא אותו דבר. לא, לא, לא. לא, לא, אני... לא, זה לא אפשר קשר. אפשר לעשות הרבה כסף בלי ריבית. בסדר. יש דבר שקוראים לו עמלות, הבנקים בישראל לא נגמר. לא משנה, זה לא הנקודה. הנקודה היא שזה בכלל משהו אחר. זאת הנקודה. הנקודה היא שהתופעות האלה הן בכלל משנה, הן לא באותה קטגוריה. נכון, בסדר, לא הבאתי את זה בכלל. הנקודה שהיא כן חשובה לדעתי, או שיש לי זמן להגיד עליה משהו, נגיד, זה שהמעמד של השופטים והצורה של קריאת הסיג'יל, פה זה שני המקומות שעליהם אני מרגישה בטוח להגיד, השופטים הם המדינה, גם בתקופות שנחשבות לתקופות שהמדינה כאילו לא בפרוביציות, והם לא אומרים, אני רוצה לראות מראה מקום שאתה מראה לי, שהם אומרים, אמנם הקנון אומר כך וכך, אבל אני אומר לכם שזה השריעה, זה לא משנה, צריך לראות אם אוכפים או לא אוכפים את הריבית, זאת השאלה. הם אוכפים בשם המדינה, והשופטים זה המדינה, זה לא קל ג'אסטיס, כל הסיפור של... השופטים בדרך כלל מצהירים על מה שהם עושים, השאלה מה שהם עושים. השופט הוא דמות, הקטע הוא להבין את המעמד של השופט, והשופט הוא איזה דמות שהוא מצד אחד נציג של המדינה במקום, והוא מצד שני הנציג שלו. אבל לא השופט, אלא מחכמה, פעם שופטת כך ופעם קובעת אחרת. לא, אבל זה פה נכנס... באותו עשור. של קריאת הסיג'ין. זה איפה שכל המחקרים עד שלב מסוים, וחלק עוד ממשיכים את זה עד היום, עושים את השגיאה של קריאה שהיא קריאה מאוד מאוד בעייתית. לא בתוך קונטקסט, לא בתוך הבנת שיח הסיג'יל, אי אפשר לקרוא את זה ככה. ואני חושבת שאין פה בכלל, אז העניין הזה של חוסר ודאות, הוא חוסר ודאות שלנו כשאנחנו קוראים את הסיג'יל ולא מבינים את הטקסט הזה. לאנשים שחיו את זה בתוך החברה הזאת הייתה ודאות ברורה, היה פה שפה, כמו שאמרת, כל הטכניקות האלה של מחירה פיקטיבית וכל הדברים האלה, זה היה חלק מהשפה. כן. ואנשים ידעו בדיוק, והסיפור של... היה אפשר לבוא כשהיה איזה סיפור גדול מאחורה שאתה לא רואה אותו בה, כל מה שיש לך זה סיכומי פסיקות, אתה לא רואה את כל הסיפור, וגם כשאתה רואה את כל הסיפור, אתה לא רואה את כל הסיפור. אז זה קודים כשאומרים ריבה. ובפועל, ואני חושבת שאפילו אמנון כהן עבד עם זה, על הסיפור הזה, כשהוא ניתח את הסיטואציות כאלה בירושלים עם הסיפור הכלכלי, הוא מראה בפירוש שאפשר לראות כאן עקביות על איזה ריבית היו יוצאים נגדה, ואיזה ריבית הייתה נחשבת לריבית לגמרי תקנית, שבכלל לא מגיעה לבית הדין, כי כל המערכת הזו שהיא בסופו של דבר כן מערכת עסקית, היו שם הרבה סוחרים ואנשים, אי אפשר היה לקיים דבר כזה. אם אין הבנות, מה כן מותר ומה לא מותר. יש האחראים על המחירים בשווקים, יש כל המערכת הזו, זה עבד מאות שנים, אני לא חושבת שאפשר לדבר פה על אי ודאות, ודבר נוסף, הערה נוספת זה שאני חושבת שצריך להפריד, כי אתה דיברת פה על הפקעות ואי ודאות, שזה דבר אחד, זה סוג אחד של יצירת אי ודאות, שגם עליו יש מה להגיד, אבל אני לא אכנס לזה, לבין העניין של הריבית וההבאה של מקרים של ריבית, שכאילו מחסלת יזמות, אני חושבת שזה שני סיפורים נפרדים. זה בעייתי ביותר בעיניי, זה מה שיש לי להגיד. אני לא...
אני... יש כמה... כן, לא. עונה המשך בשבילות. כן. לא בסדר, יש לנו הרבה היסטוריות. כן, אנחנו... והדיון המנחה שלנו. אוקיי, לא, אני... יש לנו פה בהחלט חילוקי דעות לגבי המשמעות של הדברים, לא לגבי מהותם של הדברים, אלא לגבי המשמעות שלהם, כל אחד בא לדברות, אני חושב, מזווית אחרת לגמרי לחומר.